אז שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו נמצאים במסע בעקבות בעלי החיים במקרא. ובינתיים היו שני חלקים גדולים במסע שלנו. חלק אחד דיבר בעקבות בראשית פרק א' בעיקר, על ענייני אכילת בעלי חיים, כמשהו שהוא לא פשוט, העולם נברא להיות צמחוני, רק בעקבות המבול יש היתר לאכול בעלי חיים, אבל היתר הזה מוגבל. מותר לאכול את בעלי החיים, אבל לא את החיים עצמם. כלומר, לא את הדם, לא את הנפש. וראינו איך הציווי הזה משתנה בספר ויקרא, ואיך הוא משתנה עוד פעם בספר דברים. זה היה מהלך אחד שהלכנו בו. מהלך שני התחיל מבראשית פרק ב', ושם בעלי החיים נבראים כדי להיות חברים לאדם בעולם. לא טוב להיות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. ואז הקדוש ברוך הוא בורא את כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים. והמהלך הזה מדבר על זה שבעלי חיים הם חלק מהעולם הרגשי שבני אדם נמצאים בו גם. ולא רק האם אוכלים אותם או לא אוכלים אותם, האם שולטים בהם במובן שמאמיסים עליהם מסע, או גם שולטים בהם במובן שאוכלים אותם. הסיפור של בראשית ב' ג' הוא סיפור של אדם שבעלי החיים נבראים אומנם לצורכו, אבל במובן שלא טוב להיות האדם לבדו. וראינו שבעולם המקראי המקום הרגשי והנפשי של בעלי חיים הוא הרבה יותר גדול ממה שאפשר היה לדמיין במבט ראשון. קודם כל, יש תיאורים שמדברים על אהבה בין אנשים לבעלי חיים, תיאורים שמדברים על אהבה בין בעלי חיים לבין אנשים, תיאורים שמדברים על אהבה בין בעלי חיים לבעלי חיים. יש תיאורים של בעלי חיים כנמצאים בקשר עמוק עם הקדוש ברוך הוא, כחוטאים, כנענשים, כמתפללים, ככאלה שנחרטת איתם ברית. ולאור הפסוקים האלה, התיאור נגיד של אנשי נינווה, שגם הבקר והצון משתתפים בתשובה, נראה פתאום הרבה פחות מוזר. כי בעולם המקראי אפשר לראות שלבעלי החיים יש הרבה הרבה יותר מקום גם בקשר עם הקדוש ברוך הוא. הקשר עם הקדוש ברוך הוא לא עניין לבני אדם בלבד, אלא לכל ברואיו של השם. אני רוצה להתחיל היום חלק שלישי בסדרה הזאת, חלק שמדבר על מעמדם של בעלי החיים במצוות התורה. עד עכשיו דיברנו בעיקר, לא רק, אבל בעיקר על סיפורים. סיפורים שמתארים בעלי חיים ובני אדם בכל מיני נסיבות. אבל נדמה לי שאפשר ללמוד לא מעט גם מעצם העובדה שיש בתורה חוקים שעוסקים בבעלי חיים וגם מהתוכן של החוקים. בואו נתחיל קודם כל עם עצם העובדה שיש בתורה חוקים שעוסקים בבעלי חיים. זה בפני עצמו דבר מאוד מאוד משמעותי. כי למשל, אין בתורה חוקים שעוסקים בשאלה מה לעשות עם השולחן שלך, למשל. או עם הכיסא. תעשה מה שאתה רוצה. אתה רוצה לצבוע אותו בלק, תצבע. אתה רוצה לזרוק אותו לאש, תזרוק. אני יודע שבהלכה זה יהיה בל תשחית, כן? אבל אני רוצה להגיד באופן עקרוני, החוקים של התורה לא מגבילים את האדם ביחס למרחב הדומם. ולמה הם לא, למה אין חוקים שמגבילים את האדם ביחס למרחב הדומם? משהו שמאוד אפור מוסרית. מה? משהו שמאוד אפור מוסרית. כן, מבחינה מוסרית, כאילו האמירה היא, אין לתורה שום אמירה חשובה להגיד לך מה לעשות עם זה, תעשה מה שבא לך, זה בסדר גמור. כי העולם החומרי הזה הוא עולם של אובייקטים ולא של סובייקטים. לעומת זאת, העובדה שיש חוקים שעוסקים ביחסים שבין האדם לבין בעלי החיים שלו ומגבילים את הפעילות שלו כלפי בעלי החיים, אומרת שלמרות שהאדם הוא בעלים של בעלי החיים, הוא לא בעלים מוחלט שלהם. כדי לחדד את זה קצת יותר, אני אתן דוגמה מעוד תחום. דיברנו כבר כמה פעמים על עבדים, ועוד נדבר על זה יותר בהמשך. יש בתורה חוקים כלפי שנוגעים לעבדים. ובדרך כלל אנחנו אוהבים להגיד מה התורה מלמדת אותנו מהחוקים של עבדים, שהיא נגד עבדות. איפה זה כתוב? בשום מקום. כי החוקים של התורה הם לא חוקים נגד עבדות. החוק שפותח את פרשת משפטים, כי תקנה עבד עברי, ששנים יעבוד ושביעית יצא לחופשי חינם, אם בגפו יבוא, בגפו יצא, אין שם שום אמירה נגד עבדות. וכי אם קורש את ביתו לעמה, לא תצא כצאת העבדים, אין בשום מקום שם אמירה נגד עבדות. אבל דבר ראשון שצריך לומר בחברה שיש בה חוקים של עבדים, עוד לפני שאומרים אוי ואבוי זאת חברה שיש בה עבדים, לא, אולי לא עוד לפני, אלא הדבר הראשון שאומרים אחרי שאומרים אוי ואבוי זו חברה שיש בה עבדים, זה
מה? איזה סוג ומה היחס אליהם? כלומר, העבדים הם שונים ממלפפונים, ולמעשה העבדים גם שונים מפרות. יש חוקים מיוחדים לעבדים שחורגים מעבר לחוקים של הפרות. כלומר, מה יותר גרוע מחברה שיש בה חוקי עבדות? חברה שאין בה חוקי עבדות. כלומר, אם יש לך חברה שיש בה עבדות ואין בה חוקי עבדות, זה אומר שהעבד הוא, איך קראו לו לעבדים הרומים? הרומים קראו לעבדים מהלכי על ארבע. מהלכי על שניים, סליחה. שזה כמו מהלכי על ארבע. זה בא להגיד, יש רכוש מהלך על ארבע, יש רכוש מהלך על שניים, אבל זה אותו דבר, תעשה מה שבא לך עם העבדים שלך. ברור שקיומם של חוקים שנוגע לעבדים הוא בשורה טובה בהינתן שיש בחברה כבר עבדים, שזה לא נתון לדיון. אז באופן דומה, קיומם של חוקים שנוגעים לבעלי חיים אומר שבעלי חיים הם לא רק רכוש, הם משהו שהוא מעבר לזה, הם סוג של סובייקטים. עכשיו, יש לא מעט חוקים שנוגעים לבעלי חיים ויש להם חוקים מקבילים שנוגעים לבני אדם. הבאתי פה רשימה שבאה על בסיס עבודת דוקטור של אבי דנטלסקי, נוכח לא מעט באינטרנט בענייני תנ"ך, תחת הכינוי אברהם העברי, לא יודע מי נתקל בו, יש לו גם איזה בלוג, אני חושב שנקרא ארץ העברים, בארץ העברים. אז באמת הדוקטורט שלו, אפילו במה שאני אמרתי בסדרת השיעורים, שאני חושב שהוא, יש מי שחשבו שהוא מרחיק לכת, הדוקטורט שלו מרחיק לכת הרבה יותר ממה שאני מסוגל להציע, אבל בכל זאת נטלתי ממנו בשינויים קלים את הרשימה הבאה. אז הנה, לגבי פדיית בכור, אומר החוק, וכל פטר חמור תפדה ושא, וכל בכור אדם בבניך תפדה. בכור בניך תיתן לי, כן תעשה לשורך לצונך. זה מעניין שחוק פדיית בכור חל גם על בכור אדם וגם על בכור בהמה, על פניו היית אומר מה העניין שיהיה גם בזה וגם בזה. אין זאת אלא שבעיני התורה, הסיפור הזה של מכת בכורות, רלוונטי לכל החיים. גם לחיים של בעלי חיים. טוב, דין שור נגח, טוב, לא ניכנס לזה, כי אני רוצה לדבר על דין שור נגח בהמשך. ההמשך זה לא היום, אבל אתם רואים, כן, הוא נמצא כאן בהמשך. יש חוק שאומר על בעל חיים שאתה רוצה לשחוט, שבעת ימים יהיה תחת, יהיה ממו. ביום השמיני תתננו לי. מעניין, עם קשר או בלי קשר, שיש חוק שעוסק בברית מילה ואומר כך, ותמאה שבעת ימים היולדת, וביום השמיני ימול בשר אורלתו. כלומר, שבעה ימים של תומעה יש להם, ובהם אין מילה לבן, ביום השמיני הבן ימול. שבעה ימים אין קורבן של תינוק של בעל חיים, ביום השמיני אפשר להקריב אותו. האם יש קשר בין הדברים? האם הדאגה לקשר ההורי ילדי נמצאת בשני החוקים? לדעת אבי דנטלסקי, כן. חוק השמיטה, תראו את הדבר הזה, רגע, יש פה איזה רווח מיותר, וה-OCD שלי קצת מתפרץ. אוקיי, עכשיו זה מושלם. והשביעית תשמטנה ונטשתה. בשנת שמיטה צריך לשמוט ולטוש כנראה את יבול הארץ, ואכלו אביוני עמך ויתרם תאכל חיית השדה. שזה מעניין, כלומר, אתה הבעלים מוותר על היבול, ראשונים אוכלים אביוני עמך הנזקקים, ואחריהם משלימים לאכול חיית השדה. האם ייתכן שהחוק הזה, כמו שהוא חושב על אביוני עמך, כך הוא חושב על חיית השדה? אולי. מה? בדרך כלל ההתנפצות היא לבהמה. כי אנו חיים את השדה. נכון, רק שפה האכילה של הבהמה כמוה כאכילה של הבעלים. במובן הזה שאתה לוקח לביתך, משתמש לצרכיך. יכול להיות שהכוונה זה לאו דווקא רווחה של בעלי חיים, יכול להיות שהכוונה זה שמיטה ברמה של כל כך זה מופקר שאפילו חיית השדה מגיעה. בהחלט אפשר לקרוא ככה. כן, אני רק, מהטבלה הזאת אני לא רוצה להעמיק הרבה, רק להגיד שהוא מראה שיש הרבה סימטריות. חוק שוכב עם בהמה הוא כמובן חוק סימטרי לאדם ולבהמה עצמו, וגם נדבר עליו בהמשך, אז לא נדבר עליו בכלל עכשיו. סליחה, רק דילגתי על החוק המופלא הזה, וביום השביעי תשבות, למען ינוח שורך וחמורך.
כאשר אנחנו מכירים שחוק השבת מיועד, בדרך כלל אנחנו זוכרים, למען שאתה עצמך תנוח. אתה ובנך וביתך ועבדך ועמתך, אבל גם ושורחיו וחמוריך. אז בעצם יש לנו חוק של שבת שעניינו הפשוט מנוחה. מנוחה של מי? שלך, של הבנים שלך ושל בעלי החיים שלך. עכשיו, לא צריך לחשוב על זה לפי הפשט כמין שביטת כלים. לא. העניין הוא המנוחה של בעל החיים, לא שהעבודה של בעל החיים היא העבודה שלך, אלא שאתה צריך לנוח, גם העבד שלך צריך לנוח, גם השור שלך צריך לנוח, כולם בשבת נחים, כמו שהקדוש ברוך הוא נח. ההבנה שבעל החיים זקוק ליום מנוחה, לא מובנת מאליה, ואפילו לא כולם מסכימים שהאדם זקוק ליום מנוחה. אז השור שלו בכלל לא מובן מאליו. האיסור להקריב בעלי מומים, כל אשר במום לא תקריבו, עם רשימת המומים, מאוד מזכירה את האיסור של הכהנים, כי כל איש אשר במום לא יקרב, ורשימה דומה, כן? עיוור או פיסח או חרום או שרוע וכולי, זה ממש כמעט אותם ביטויים שלפחות חלק מהם מופיעים גם בבהמה. תראו את הניסוח המרתק הזה, הוא מכה נפש בהמה, ישלמנה נפש תחת נפש. מול ועם אסון יהיה ונתתה נפש תחת נפש. הרי התורה יכלה לכתוב, מכה בהמה ישלמנה, כמו שהיא אמנם כותבת במקום אחר באותו חוק. הבחירה לכתוב, מכה בהמה ישלמנה נפש תחת נפש, כאילו צועקת ואומרת, אם הרגת בהמה, זה לא כמו לשבור שולחן. זה גם לא כמו להרוג אדם. זה לא כמו לשבור שולחן, ולכן כותבים נפש תחת נפש. זה לא כמו להרוג אדם, ולכן ישלמנה. כן. אוקיי. לא תחסום שור בדישו. זה באמת חוק מופלא. יש לך שור, אתה משתמש בכוחו של השור לדוש תבואה. עכשיו, אני חושב שכולם מדמיינים כאן, אם הם עוצרים קצת לחשוב, את השאלה שכל ילד שואל את עצמו על מפעל ממתקים. נכון? אני חושב שילדים תמיד שואלים את עצמם, האם כשאתה עובד במפעל ממתקים, אתה יכול כל הזמן לאכול מהפס ייצור מהממתקים, לא? זה לא יטריד אתכם אף פעם? מפעל שוקולד, וזה. אז יש לך כאן שור, שהבעיה שאתה מעביד אותו בתוך חדר האוכל, וברור שהוא כל הזמן ינשנש לך. כל בן אדם בר דעת יגיד, לא בשבילך אנחנו דשים את התבואה, שור יקר, ויחסום את הפה שלו. בא החוק ואומר לא. אתה לא רשאי להעביד את השור בדייש של תבואה, שהוא כל היום במפעל ממתקים, ולא לתת לו רשות גם לטעום ממה שהוא עושה. חבל, בשה. אתה לא טוב בעיניך, אתה דוש בעצמך. אבל אם אתה נותן לשור לדוש, זה באמת חוק מדהים, כן? צריך רגע להתעכב על זה. אל תחסום את פיו. עכשיו, קשה לדמיין חוק כזה בחברה שבעלי החיים שם הם רק אובייקטים. למה שאני לא אחסום שור בדישו? מה היגיון בזה? הוא יאכל כל היום, כמו שור הוא יאכל. טוב, אז עכשיו, מה שמעניין זה חוק שהוא לא בדיוק מקביל, אבל הוא קצת דומה. כי תבוא בחרם רעיך, ואכלת ענבים כנפשך סובעיך. לפי הפשט של חוק התורה, אם אתה הולך ועובר בדרך ועובר בכרם, אתה רשאי, אני מניח שכל אלה שעכשיו חקלאי רמת הגולן וכאלה עלולים להתפוצץ, אתה רשאי לקטוף חופשי. תאכל כמה שבא לך רק, בדיוק, אסור לך לשים בתיקים, אסור לך לשים בכיסים. אבל ראית ענבים, בא לך לקטוף, לאכול קצת ענבים, תפדל, תקטוף. לא נגיד לך תעבור בכרם ואתה לא רשאי. אותו דבר, כי תבוא בקמת רעיך וכתבת מלילות בידיך, אתה יכול לכתוב ולכרסם, אתה לא צריך לדאוג יותר מזה, בסדר, לא נכריח אותך לעבור בשדה ולא לגעת בכלל, הרי ברור שאתה מתאבל לזה, רק מה? אתה לא רשאי להוריד לו את השדה וזה. עכשיו, שאלה מה קורה בטיולים מאורגנים, כן? שזה בעצם הסיפור שמטריד, זה לא הקמצנות מהאחד שעובר וכותף אשכול. ומעניין גם ההשוואה הזאת, לא תראה את חמור אחיך או שורו נופלים בדרך והתעלמת מהם, הקם תקים אמו, החובה להקים את השור או את החמור של אחיך, והתעלמת מהם, היית מצפה שיהיה כתוב, לא תראה את חמור אחיך או את שורו נופלים בדרך, והתעלמת
ממנו. לא, והתעלמת מהם. כלומר, המטרה היא לא להתעלם, לכאורה, מהשור או מהחמור. והוא הביא כאן כמקבילה, מאוד מעניינת, החובה להקים את הנופלים, וכי ימוך אחיך ומת הידו עמך, והחזקת בו. כלומר, לא רק את השור הנופל אתה צריך להחזיק, גם את אחיך אתה צריך להחזיק, בעיניו יש דמיון בין אדם לבין בעלי חיים, בסדרת החוקים הזאת ועוד חוקים אחרים. אני הבאתי את זה לא כדי להעמיק בזה, אלא רק כדי להראות מין כיוון מחשבה. אבל החוקים שנדבר עליהם עכשיו, עליהם אני כן רוצה להעמיק יותר. טוב, הזכרנו כבר את החוקים שיש כאן, למען ינוח שורך וחמוריך בשבת. אני רוצה להתמקד עכשיו בחוק המופלא מאוד הבא. חוק שילוח הקן. בואו נקרא אותו. כי יקרא כאן ציפור לפניך, בדרך, בכל עץ או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים. לא תיקח האם על הבנים. שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך וארכת ימים. קודם כל אני אגיד שלחוק הזה יש פופולריות גדולה מאוד, ולאו דווקא לטובת מה שאני מבין, לפחות כעניינו של החוק. כמו שהפרשת חלה המריא לפופולריות על בתור הסגולה האולטימטיבית, נכון? אתם נתקלים עכשיו בכל מקום, מפרישים חלה פה, מפרישים חלה שם, אז גם חוק שילוח הקן הוא חוק שיש לו פופולריות גדולה במקרים מסוימים, לא עלינו, לא עליכם, בן אדם חולה מאוד, יש סגולה שמופיעה בתורה במפורש. מה אתה צריך לעשות? לעשות שילוח הקן. אתה הולך לחפש איזה קן, מוצא שם ציפור על ביצים, מגרש את הציפור, לוקח את הביצים, מה יש לך לעשות עם הביצים? כלום, אתה בחיים לא תכין חביתה מביצים של איזה, לא יודע מה, ציפור שאתה, אין חותמת, איך אתה יודע מה התאריך? אתה זורק אותם, בסדר, או מחזיר אותם. אבל זה אולי הציפור כן תחזור, לא תחזור אחרי שיש את הריח שלך, אבל העיקר שילחת את הקן ועכשיו הובטח לך טוב ואריכות ימים. יש אפילו תפיסה על דרך של תורת הסוד שאומרת שהצער שאתה גורם לציפור במעשה הזה הוא צער טוב. כי הבכי של הציפור, האבל של הציפור, מעורר את כאבי השכינה על הריחוק מישראל, וזה ימהר להביא את הגאולה. אני אין לי עסק בנסתרות, אני לא מבין בזה כלום. אני כן רוצה לדבר על הפשט של החוק, שלעניות דעתי מושך לכיוון לא רק אחר, אלא כמעט הייתי אומר הפוך. בשביל להבין את החוק הזה צריך להתחיל קודם כל ממשהו שקל להבין אותו בישיבה נדמה לי, אבל לאנשים בעולם המודרני יותר קשה להבין אותו. בעולם של עד אמצע המאה ה-20, כמעט בכל מקום, הבסיס הוא שאנשים רעבים. זה הבסיס לקיום של בני אדם, הם כל הזמן רעבים, הם כל הזמן חיים על סף רעב. גם במערב, אם אתם הולכים, לא יודע מה, 100 שנה אחורנית בארצות הברית, אנשים מתים ברעב. באמת מתים ברעב, לא מתים ברעב במובן של וואי, ממש בא לי משהו. וזה נכון לאורך כל ההיסטוריה האנושית. שנה אחת של בצורת מפילה את החלשים, שנתיים של בצורת כבר מסכנת את מעמד הביניים, בשנה השלישית כל החברה כולה כבר זועקת, כי אין באמת פיזית מה לאכול. עכשיו, איך זה עובד ולמה זה עובד ככה? על רגל אחת, בני אדם מייצרים קלוריות. הבעיה היא שהדרך לייצר קלוריות היא להשקיע קלוריות. כמו בכל תחום אחר של רווח והשקעה, אתה רוצה להיות אדם עשיר, אתה צריך להשקיע כסף כדי להרוויח כסף. ככה זה עובד, אתה צריך להשקיע קלוריות כדי להרוויח קלוריות. הבעיה היא שאם אני אעבוד בשדה כדי להרוויח קלוריות, כמות מה שאני אצטרך להשקיע תהיה קרובה מדי בטכנולוגיות מסורתיות, לכמות מה שאני מסוגל להרוויח. פירושו של דבר, שהערך המוסף שאותו אני יכול לשמור, אני לא אדבר עכשיו על שימור מזון, שהוא סוגיה לעצמה, הוא לא מספיק גדול כדי לפצות על זמנים לא טובים. אין לי פלוס גדול כל חודש, מה שאני מרוויח והמינוס שאני מייצר, די קרובים אחד לשני. לא עלינו, לא עליכם, איבדת עבודה חודש, חודשיים, שלושה, אתה מתחיל לצנוח. אז אותו דבר בעולם החקלאי, רק ששם פשוט מתים מרעב. עכשיו, מה שבני אדם למדו לעשות, וזה כבר גלום בהורדו בדגת הים ובעוף השמיים, הם למדו שיש דרך יותר הגיונית להשקיע את הקלוריות, וזה אם אתה מפעיל את בעל החיים, שהוא חזק יותר וניזון מהשריות של האוכל שלך מבחינות מסוימות. אתה אוכל את הגרעינים של החיטה, ולבעלי החיים אתה יכול לתת
ליהנות לפחות חלק מהתזונה מהקש, למשל. אתה מאבד פחות מהערך והם, יש להם יותר כוח. ואז יש לך כמה שברים, אתה יכול לחרוש יותר שדות, אתה יכול להיות אדם יותר עשיר. אבל כל זה לא הספיק כדי לשנות באופן דרמטי את כמות ייצור המזון. עד שהאדם למד, כי בסוף בעלי חיים ניזונים מאותם דברים, שבני אדם ניזונים פחות או יותר, ומייצרים ערך גדול יותר ממה שאדם יכול, אבל לא לאין שיעור. עד שמגיעה המהפכה התעשייתית, שבה מכונות מתחילות לאכול נפט, או כל מיני, קיטור, לא משנה, בסדר, לפני הנפט, פחם, הכוונה היא, קיטור זה התוצר של המכונה, אתה לא אוכל פחם, אתה צריך להשקיע אנרגיה בשביל לכרות פחם, אבל התפוקה של האנרגיה שהפחם נותנת באמצעות המכונה היא בכמה רמות יותר. ואז כשאתה הולך לנפט ומייצר חשמל וכן הלאה, פתאום נוצר מצב שבו בן אדם יכול לייצר כמויות אדירות של קלוריות בהשקעה קטנה יחסית של משהו שנלקח ממנו. בסדר, זה ממש על רגל אחד, פן אחד של העולם שבו אנחנו נמצאים. התוצאה היא שהעולם המערבי לפחות נמצא עם שפע עצום של אוכל. עד כדי כך עצום. גם אז בטח זה גם צריך להגביר את התפוקה עצמה של היבוא, ולא רק את המותה שקעה בה. נכון, עכשיו, באמת לא דיברתי לא על השימור, אמרתי קודם, שהוא דרמטי, אם אתה לא יכול לשמור מזון כמו שצריך, אז זה שצברת הרבה לא עוזר, וגם על טכניקות שהמטרה שלהם היא להרוויח יותר תפוקה מאותה השקעה, שזה תחום שישראל למשל מתמחה בו מאוד. עכשיו, נוצר מצב שבו בעולם שבו אנחנו חיים, אנשים סובלים מעודף קלוריות, אנשים מתים מעודף קלוריות. לאורך כל ההיסטוריה בני אדם מתו כי לא היה להם מספיק קלוריות לאכול, ומזון טוב היה מזון עתיר קלוריות. אתם מכירים את התרופה המסורתית, מרק עוף, שמן. עכשיו, אנחנו, אם אנחנו מכינים מרק, אנחנו מקפים אותו. ואם יש לנו עוף, אנחנו נחתוך את השומן, כי זה לא בריא. מה זה לא בריא? זה לא בריא בעולם שבו אתה אוכל כל כך הרבה, שיש עודף של שומן, רוב בני האדם היום לא שואלים את עצמם וואי וואי איך נצליח להוסיף את המשקל שאיבדנו, אלא איך נצליח לאבד עוד קצת משקל. אנשים רצים, אשכרה, בלי שום סיבה, במעגלים, לא, באמת הם רצים כדי לשמוע שיעורי תורה, זה אני יודע, אבל הם רצים במעגלים כדי לבזבז קלוריות, כי הם כל הזמן צוברים קלוריות. לפי איזה דוח של האום מלפני איזה 7 שנים, כבר לא זוכר מתי, יותר בני אדם מתו בעולם עודף אכילה באותה שנה שהם פרסמו את זה, מאשר ממחסור באכילה. זה דבר חסר תקדים בהיסטוריה האנושית. כדי לקרוא את החוק הזה שאנחנו קוראים עכשיו, צריך להבין שהאדם שהולך כל הזמן רעב, הוא יודע ללקט מזון מהסביבה, הוא לא יודע ללקט מזון מהסופר, כך שמעתי, בעולם המקרה יהיה להם איזשהו קושי עם סופרמרקטים. עוד לא גילו את יבשת אמריקה, זה מובן, נכון? והוא הולך, אם הוא רואה צמח שטוב למאכל, הוא לוקח, הוא רואה פרי שטוב למאכל, הוא לוקח, הוא רואה בעל חיים שטוב למאכל, הוא לוקח. ככה האדם חי. וזה הרקע, כי יקרה כאן ציפור לפניך בדרך בכל עץ על הארץ, אפרוחים או ביצים. מה שלא נאמר כאן זה מה אתה רואה כשאתה רואה ציפור, אפרוחים, ביצים. אתה רואה ארוחת צהריים, ליתר דיוק אפילו אתה רואה שניצל, כן, או קנטקי פריי צ'יקן כזה, או מה שלא יהיה. והאם רובצת, לא, האמת זה לא הצליח בישראל, אני יודע. והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים. בא החוק ואומר, לא תיקח האם על הבנים, כי מה ההנחה של החוק? שהיית לוקח, היית רוצה לקחת האם על הבנים, ולא, תבוא עכשיו תמצא איזה ציפור מסכנה שיש לה ביצים, תגרש אותה, תיקח את זה כדי שתרוויח טוב אריכות ימים. אבל אין לך מה לעשות עם הביצים, אז אתה זורק אותם. ההנחה היא הפוכה. אתה רוצה לקחת גם את האם וגם את הבנים. את שניהם אתה רוצה לאכול. אומר לך החוק, לא תיקח האם על הבנים. אלא מה תעשה? תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. עכשיו, שימו לב להכפלה של הפועל, שלח תשלח את האם. ההכפלה של הפועל, שלח תשלח, מה המשמעות? בוא נשאל אחרת. מה המשמעות של הכפלה של פועל בעברית המקרית? זה לחזק. כלומר, שלח תשלח יהיה, אנחנו נקרא אותו כמו? כן, דרישה תקיפה. אמנם תשלח, באמת תשלח, אל תעשה איזה מין תרגיל, אל תעשה מפה, אל תחבר את הציפור לשעון שבת, שתפיל אותה לתוך הסיר של החמין אחרי הביצים או משהו, זה לא עובד. שלח תשלח את האם, אמנם תשלח את האם. עכשיו, צריך להכפיל את הציווי מכיוון שאתה עלול לרצות לעבור עליו. אתה עלול להגיד, חבל על הציפור.
אפשר לאכול אותה. שוב, עכשיו לנו זה נשמע קצת מוזר, אתה מוצא יונה. מה אתה אמור לעשות איתה? ברור שאתה משחרר אותה. אבל תחזרו שניים, שלושה דורות אחורנית, אתה מוצא יונה, אתה הולך איתה לשוחט. יש לך ארוחת צהריים קטנה. קטנה, סליחה, במונחים שלהם זה ארוחת צהריים יפה. כן? אז הוא משלח, תשלח תאם ואת הבנים, תיקח לך למען ייטב לך וערכת הימים. עכשיו אני רוצה להעמיק עוד קצת בחוק הזה, כי יש פה משהו מרתק ממש ברטוריקה שבה הוא עובד. בואו תראו. החוק מתחיל ואומר, כי ייקרא כאן ציפור לפניך בדרך, בכל עץ, או על הארץ, אפרוחים או עובצים. כלומר, מה אתה רואה מולך? אתה רואה ציפור, ואתה רואה אפרוחים של הציפור הזאת, ואתה גם רואה ביצים של הציפור, אפרוחים או ביצים של הציפור. בסדר, זה הגיוני, זה בדיוק מה שאתה רואה. אבל אז פתאום המינוח משתנה. והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים. אבל אתה לא מופתע כל כך, למה? כי קוראים להם, אבל זה הגיוני. למה קוראים להם? כי היא רובצת על האפרוחים או על הביצים, ויותר מזה. למה בעצם קל לך לצוד אותה יותר מאשר את כל הציפורים בעולם? כי היא רוצה לשמור עליהם, כי היא דואגת להם. בסדר, אתה מבין למה קוראים לה אם. זה בסדר, אז זה לא גורם לאף אחד להרים גבה. אני בטוח שאף אחד מכם, סליחה, שלפחות חלק מכם לא שם לב עד עכשיו לזה שציפור אפרוחים ביצים, ופתאום זה אם אפרוחים ביצים. אבל מה שעוד יותר מרתק, זה השלב הבא. לא תיקח האם על הבנים. וזה גם עובר חלק, כי אם הציפור היא אם, אז מה הבעיה להגיד שהאפרוחים הם בנים? זה נכון, כאילו הם באמת בנים. אבל מה שהתורה בעצם עושה, זה היא למדה את הפטנט הזה מהתקשורת לדעתי. שאתה יכול לעצב את חוות הדעת של אנשים ביחס לסוגיות, באמצעות הגנבה של טרמינולוגיה, שיש בתוכה משקל ערכי או מוסרי מסוים. אתה רוצה ליצור חוות דעת שלילית כלפי מעשה מסוים, אם תקרא לו למשל מאבק, שכבר הוא די הוכרע, אבל בכל זאת, התיישבות או התנחלות, אחרי שההתנחלות קיבל מטען שלילי, זה ברור לגמרי שברגע שאתה משתמש במונח מתנחלים, כבר פסלת אותם, זה צריך להבדיל אותם מהמתיישבים. התקשורת הימנית ניסתה בזמנו לא לאתר לזה, אבל לא הצליחה. התנתקות או גירוש, ברור שההתנתקות והגירוש היה מאבק טרמינולוגי. שוב, הוא גם הוכרע כי התקשורת ברובה, התקשורת החזקה לפחות, שייכת לאגף מסוים של המחנה הפוליטי. עכשיו, אני לא בא להביע עמדה, בסדר? על אם זה טוב או רע, למרות שזה מין תקופה שנוח להביע בו עמדות מסוימות לפחות. אני רק בא להגיד שהמאבק על השפה נוכח כל הזמן בעולם שבו אנחנו נמצאים, ושאם הצלחת להחדיר מילה מסוימת, ביום שאתה מדבר על הפועל, מה אתה עושה עם השטחים, קודם כל השטחים, כמובן למונח זה, מה אתה עושה איתם או לא עושה איתם? הוויכוח הוא האם להחזיר את השטחים או לא להחזיר את השטחים. היכולת להחדיר את הפועל, להחזיר לתוך הוויכוח, משנה את המטען של הוויכוח, כי הפעולה להחזיר והפעולה לתת, מעוררות רגשות שונים לגמרי. אני לא כל כך חשוב לי לדבר פוליטיקה, יותר חשוב לי להשתמש בדוגמאות שיעזרו להבין טוב יותר מה לדעתי הפטנט שהתורה עושה כאן. היא רוצה לבוא לאדם רעב, שבמשקפיים שלו הוא רואה ציפור וביצים, ולהגיד לו אתה לא מסתכל נכון. מה אתה צריך לראות מול העיניים? אם ובנים, אתה צריך לראות משפחה. זה מה שאתה צריך לראות. עכשיו איך עושים את זה? לא באמצעות הטפה, וגם לא באמצעות מעבר חד, אלא ציפור, אפרוחים, ביצים, הם אפרוחים, ביצים, הם בנים, ובלי ששמת לב, אני חושב בלי שכמעט אף אחד מהיושבים פה שם לב, אתה פתאום מדבר על משפחה. עכשיו, גם הביטוי, לא תיקח האם על הבנים, פתאום מקפיץ לנו איזה משהו. כי האם על הבנים, לאן הוא שולח אותנו? כן, למשל, אתה חשבת על רחל מבכה על בניה, אני פתאום מבין, אני חשבתי, יעקב, של זה התכוונת, שנגיד הוא מתפלל ואומר, הצילני נע מיד אחי, מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו פן, יבוא והיקני אם על בנים. באמת בצער גדול צריך להגיד שהתמונה הזאת של אם על בנים, אנחנו
ראינו ויודעים שבאמת זאת התמונה האיומה שבתמונות. כלומר, זה לא מקרה שמבין התמונות האיומות של השמחת תורה האיומה שהייתה, התמונות שהן בבחינת אם על בנים היו הנוראות מכולם. כי זאת באמת תמונה שהנפש לא מסוגלת לשאת אותה. עכשיו, בעצם התורה רוצה לגרום לך להביט על המעשה שחשבת לעשות, שהוא לעשות ארוחה של ציפור וביצים, ולהגיד, מה שאתה עושה פה הוא, טוב, תצליחו לביטוי, אבל ג'נוסייד קולינרי כזה, אתה עומד עכשיו לטבוח משפחה שלמה ולאכול אותה בארוחת צהריים. נכון. אני אנסה להגיד עוד מעט, לאיזה איסור שניצל דומה על פי הפשט? לאיסור בשר וחלב, נכון. בעצם אני חושב שמהבחינה הזאת התורה לא הייתה מתלהבת. זה לא יומן, כי שניצל הוא אוכל יהודי, אני לא יודע איך מסתדרים עם הסתירה הזאת. כן, כן, אני יודע. שניצל וינאי, והם תמיד היו, כן. טוב, טוב. אז התורה באה ואומרת, לא תיקח האם על הבנים, והיא בעצם מנסה לגרום לך להבין שמה שאתה עומד לעשות, הוא לטבוח משפחה שלמה. אלא מה תעשה? שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך וארכת ימים. עכשיו, הגמול הזה של טוב ואריכות ימים מופיע בכמה וכמה הקשרים בתורה. אבל כגמול על מצווה בודדת, ולא על שמירת המצוות באופן כללי, הוא מופיע אך ורק על שתי מצוות. על המצווה שלנו, ועל כיבוד הורים, של עשרת הדיברות של ספר דברים. כבד את אביך ואת אמך כאשר ציווך אדוני אלוהיך, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך. שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך וארכת ימים. עכשיו, יכול להיות שזה רק צירוף מקרים שהגמול הזה מופיע בשניהם, אבל כשאתה שם לב שבשני המקרים גם מדברים על אם ובנים, זה כבר נראה יותר מאשר סתם צירוף מקרים. כאילו התורה מפנה אותך בחוק הזה של שילוח הקן, אל החוק ההוא, של כיבוד אב ואם. ואם ננסה לחשוב מה יכולה להיות המסקנה, הרי אפשר שהמסקנה היא ש יש לאדם חובה לכבד את אביו ואת אמו, ויש לאדם איסור לקחת אם על בנים. ושני האיסורים האלה, שתי המצוות האלה, יושבות על איזשהו בסיס משותף, בסיס משפחתי משותף. עכשיו, מי שחושב על בעלי חיים במובן של תעשיית הבשר, אין בעיניו בכלל היבט של משפחות בזה. יש שושלות מובחרות אולי, אבל לא משפחות. ונדמה לי שהחוק הזה בא להילחם ברעיון שבעלי חיים הם רק בשר שעוד לא הגיע לצלחת. הם משפחה במקרה הזה. עכשיו, יכול להיות שהקריאה הזאת יכולה הייתה להישמע מאוד מודרנית ומאוד מוגזמת, אלמלא א', יש לחוק הזה חברים בתורה, וב', גם פרשננו ראו את החוק ברוח דומה, לאו דווקא עם הדיוק הזה של הטרמינולוגיה. למשל, כמו שהזכרנו, החוק שחוזר שלוש פעמים בתורה, לא תבשל גדי בחלב אמו. הוא חוק שעל פי פשוטו לא עוסק בבשר וחלב. לא מדבר כרגע על השאלה איך הגענו, כלומר איך ההלכה נלמדת מתוך החוק הזה, ששלוש פעמים מופיע, ואחד לאיסור של בישול, אחד לאיסור של אכילה, ואחד לאיסור של הנאה, אני מדבר על הפשט. הפשט של החוק שאומר לא תבשל גדי בחלב אמו, לא עוסק בבשר וחלב. תראו מה ההלכה עושה מזה, היא מפשיטה את האלמנט של הגדי, שהוא לא בשר, הוא גדי, כלומר הוא בן, צאצא, צעיר, וחלב, לא סתם חלב, אלא חלב אמו. עכשיו ודאי איך התורה לכתוב לא תבשל בשר וחלב, זה מאוד פשוט, אבל כשהיא כותבת לא תבשל גדי בחלב אמו, מאוד ברור שהלב של האיסור, התשתית של האיסור, היא איסור בישול של גדי בחלב של אמא שלו דווקא. עכשיו, אני יכול להבין איך תורה שבעל פה מרחיבה את זה לעיקרון כללי, ואומרת, המהות שאומרת שאסור לך לבשל גדי בחלב של אמא שלו, בצורה קצת יותר חריפה, אומרת שאתה לא יכול לבשל בשר וחלב, או בניסוח אחר, אתה לא יכול לאכול שניצל. אתה לא יכול לתגן אוף בביצים, זה לא עושים. אתה לא מבשל, גם עוד שכאן זה הפוך, כן? האמת שיכול להיות ששניצל יש בו צד ליתר. כי
זה לא שאתה מבשל את הגדי בחומר המזין שאימא שלו יצרה כדי לקיים אותו, אלא אתה מבשל את האימא בתוך... כן. אבל קל לראות שהגדי בחלב אימו, לא סתם מדברים על כבשה, מדברים על אימו, כי זה מה שהחוק רוצה להגיד. עוד חוק ברוח דומה שאומר יש לבעלי חיים משפחות ויש לזה השלכה על האופן שבו תעשיית, שוב הביטוי הבשר, אמורה להתייחס לזה. שור או חסב או עז כי ייוולד והיה שבעת ימים תחת אמו ומיום השמיני והלאה ירצה לקורבן איש אל אדוני. ההבנה, אני חושב, הפשוטה, שיהיה תחת אימו, הכוונה, אתה לא לוקח את הוולד מאימא שלו בימים הראשונים. עכשיו, כל מי שאי פעם יתעסק עם בעלי חיים יודע שלקחת גור מבעל חיים, לפחות בשלבים הראשונים, זה להסתכן בתקיפה. האינסטינקטים שלהם להגן על הילדים בהתחלה הם מאוד מאוד חזקים. והחוק אומר, שבעה ימים ראשונים, תשאיר אותו אצל אימא שלו. רק אחרי זה אפשר להקריב אותו. ושמה תאמרו, זה רק עניין של קורבנות, או יש כאן בטח כאלה ממפלגת זכויות הגבר, שכועסים, למה אנחנו מדברים רק על אימהות? כן, פעם הבאנו להורים שלי מגנט, אני כבר לא זוכר את הניסוח המדויק, אבל זה היה משהו כמו, זה שאימא יש רק אחד, זה לא אומר שאבא מגיע בחבילות של שש, או משהו, כן? כאילו, גם אבות מגיע להם משהו בסיפור הזה. אז, ושור עושה, אותו ואת בנו, לא תשחטו ביום אחד. שוב, זה לא אוסר לשחוט שור ועגל באותו יום. זה אוסר לשחוט שור ואת הבן שלו באותו יום. עכשיו, התמונה הזאת של משפחה שלמה שנופלת ביום אחד, זה תמונה קטסטרופלית. והתורה אומרת, זה לא. אתה רוצה לאכול שור, תאכל שור, אתה רוצה לאכול את העגל, אתה לא יכול לשחוט את שניהם ביחד. עכשיו, כדי לחשוב עליהם בתור השור והבן שלו, אתה נאלץ לחשוב עליהם במובן מסוים, כן, בתור, המונח אנושי פה הוא קצת טריקי, הייתי אומר, בתור סובייקטים, כלומר, בתור כאלה שיש להם קשרים ביניהם, ושיש מגבלות על הזכות שלך להתערב בקשר הזה, גם כשאתה רעב. דגים זה סיפור באמת נורא מוזר. דגים כאילו מופקעים לגמרי מכמה מהעולמות שעליהם דיברנו. הם מופקעים לגמרי מהעניין של הדם. לפחות בהלכה, דם של דגים אין לו שום משמעות, וגם בתורה אני לא מכיר, מה? דגים אחרתיים. כן. אין קורבנות מהדברים האלה, כלומר, הם לא נמצאים במעגל הקודש אפילו. אתה לא מקריב דגים בשום מצב, אתה לא מקריב חרקים בשום מצב. עופות הם על הגבול, יש מהם מעט בתחום הקורבנות, ולדם שלהם יש משמעות. שאלה טובה, למה? אני מניח, לא, אני אדבר במונחים של... כן. זה עזר כנגדו, גם הם לא מופיעים שם. נכון, הם גם לא מופיעים שם כנבראים, כעזר כנגדו. במונחים של העולם של ימינו, נגיד כרגע, לא מה אולי הפשט של התורה, אבל במונחים של העולם של ימינו, אני הייתי אומר, אולי, שאתה מרגיש הרבה הרבה יותר את האמפתיה וחווה את הקרבה, לבהמות וחיות ממה שאתה חווה אותה להרבה או לסלמון. ואולי זה גילום של אותו דבר מכיוון אחר. אני לא חושב שזה הפשט של התורה. אני חושב שבעולם של התורה יותר טוב לחשוב על משמעות הבריאה ועל ההקשרים של קודש וטומאה ודברים שכאלה. אבל המנגנון של האמפתיה הוא חלק בסיסי. טוב. שמה תאמרו, כל הסיפור הזה של הרחמים שהכנסת פה, הרי אסור להגיד, כן, אומר, עד כאן ציפור יגיעו רחמך, משתקין אותו, איך אתה קורא את הדבר הזה. אז בואו תראו שהדברים היו נטולים במחלוקת אצל חזל. כשם שרחמיו של הקדוש ברוך הוא על האדם, אומר מדרש דברים רבה, כך רחמיו על הבהמה. מניין שנאמר, ומיום השמיני והלאה וגומר. ולא עוד, אלא שאמר הקדוש ברוך הוא, אותו ובנו לא תשחטו ביום אחד. וכשם שנתן הקדוש ברוך הוא רחמים על הבהמה, כך נתמלא רחמים על העופות מניין, שנאמר כי ייקרא כאן ציפור לפניך. מאוד ברור מן המדרש הזה שהוא עשה בדיוק את אותו מהלך שאנחנו עשינו. כלומר, הוא אמר שימו לב, יש כאן מבט על בעלי החיים, שהוא כמו מבט שאנחנו רגילים לחשוב שהוא משוייך לבני אדם.
יש רחמים על בני אדם, הטבלה הזאת שראינו קודם של אבי דנטלסקי, יש גם מבט של רחמים של הקדוש ברוך הוא על בעלי חיים, וגם אם אתה לא היית חושב ככה, השם תובע ממך לחשוב ככה, וגם על העופות יש רחמים. עכשיו אני רוצה לומר איזושהי אמירה כללית לגבי דעת חז"ל ומדרשים. אחד הדברים הכי איומים שקורים לפעמים לאנשים ביחס לדעת חז"ל, זה שהם מצטטים מקור אחד מחז"ל כדעת חז"ל. ויותר מזה, שהרבה פעמים הם מאמינים שדעת חז"ל היא המקור האחד הזה, כי הם לא מסוגלים לפעמים להבין רטוריקה. כלומר, אנחנו כן מבינים רטוריקה בעברית של ימינו, אבל אנחנו לא מבינים רטוריקה במקורות קדושים. שם אנחנו מתייחסים לכל מילה כנושאת משקל. אם יש לך מצווה שהיא שקולה כנגד כל המצוות שבתורה, איך היינו מבינים את זה בצורה של רטוריקה? סתם, אם הייתם מגיעים לשיעור והרב רם היה אומר, הדבר הזה הוא הדבר הכי חשוב שיש בתורה, הייתם באים אליו אחרי זה, אבל הרב רם, מה אם לא תרצח, מה אם לא תגנוב, מה אם לא תנב, מה אם לא זה? לא, מה הייתם מבינים? זה חשוב מאוד. ולמה לצעוק שהוא יותר חשוב מכל דבר אחר בתורה? כי מה בערך אנשים? כי רוב האנשים חושבים שהוא לא חשוב. איך אתה אומר שהוא כן חשוב? כשאתה אומר שהוא הכי חשוב, ככה נראית רטוריקה, נכון? ועכשיו, כשאנחנו קוראים מדרש, אנחנו לפעמים מפספסים את זה. ויותר מזה, אנחנו מדמיינים שהיה איש אחד שקראו לו חז"ל, שהוא חי בזמן אחד ובמקום אחד, והייתה לו משנה סדורה על כל הסוגיות שבעולם, והוא אף פעם לא התווכח עם עצמו. ואז מביאים לך מקור אחד מהגמרא, ואומרים, הנה דעת חז"ל. אבל הרבה מאוד פעמים, דעת חז"ל הזאת שנאמרה, נאמרה נגד דעת חז"ל אחרת. ויותר מזה, ככל שהמקור שאתה רואה יותר תקיף, במקום שתשתכנע ממנו, אתה צריך להתחיל לעבוד ולחפש ולשאול למה הוא צועק. והרבה פעמים באותו מקור עצמו, משפט אחד לפני, משפט אחד אחרי, יש עוד שני דעות. בדיוק, כלומר, הבן אדם שאומר, אין שום דבר יותר חשוב מאלף, הרבה פעמים מה שאתה צריך להגיד זה לא חז"ל לימדו אותנו שאין שום דבר יותר חשוב מאלף, אלא למה צריך להגיד שאין שום דבר יותר חשוב מאלף? מה ואמינה שהיה יותר דבר יותר חשוב מאלף? איפה מצאתם ב... ואז אתה אומר, כי יש מקור אחר שאומר, אלף איננו חשוב נגיד, כן? אתם מוצאים בפרק חלק על האומר, אפילו פסוק אחד, משה מפי עצמו אמרו, אין לו חלק לעולם הבא. למדנו מפה שזאת דעת חז"ל, שאומר פסוק אחד, משה מפי עצמו אמרו, אין לו חלק לעולם הבא, עד שאתה מגיע לקללות שבמשנה תורה, משה מפי עצמו אמרן. ואז אתה אומר, רגע, האם יכול להיות שיש פה ויכוח בחז"ל ביחס לסוגיה הזאת? וצד אחד מאוד תקיף שאסור להגיד, וצד שני, סבור שכן, מותר, וזאת המחלוקת בעצם. בסדר? והנה עוד דבר שאנחנו טועים בו לגבי המדרש, ממש הכל בבלגן ועל רגל אחת, סליחה, היה צריך להעריך בזה יותר, אבל לא היום, זה שאנחנו מניחים שאם חז"ל דורשים איזושהי דרשה משונה על הכתוב, סימן שככה צריך לקרוא את הכתוב וככה חז"ל קראו אותו. כשלהבנתי הדלה לפחות, הרבה פעמים גם אם אין דעה חולקת בחז"ל, זה לא אומר שככה חז"ל קראו את זה. בוא נגיד, אתם מכירים דרשה ששואלת ומניין שהיו בני ישראל משועבדים לפרעה במצרים, שנאמר ואלה, ואף זו מה הבעל למד שהיו בני ישראל משועבדים לפרעה במצרים. לא, אתם לא מכירים דרשה כזאת, למה? זה ברור שבני ישראל משועבדים לפרעה במצרים, זה מה שכתוב. אבל מה יקרה אם יהיה דרשן שירצה להגיד שבני ישראל לא היו משועבדים לפרעה במצרים, או ששבט של בני ישראל לא היה משועבד לפרעה במצרים? אז הוא ידרוש. כלומר, מה הכלל? אם דרשן רוצה להגיד שראובן חטא, יכול להיות שהוא לא יגיד כלום. כי מה יש לו להגיד? כתוב שראובן חטא. אבל מה אם הוא רוצה להגיד שראובן לא חטא? אז יש לו מה להגיד. כי מה הוא אומר? בניגוד למה שכולם חושבים, כל האומר ראובן חטא, אינו אלא טועה. או דעת חז"ל שראובן לא חטא. האם יכול להיות שכל אלה שחשבו שראובן כן חטא, לא אמרו כלום? כי לא היה להם צורך להגיד, התורה אמרה את זה. ואז באופן פרדוקסלי, הדעה יוצאת הדופן, שקרא את הדברים הפוך מאיך שזה כתוב, הפכה להיות הדעה הבלעדית שחז"ל אומרים. אז צריך להיות מודעים לזה, א', שהרבה פעמים יש בחז"ל מחלוקות, ושאפילו במקרים שאין מחלוקת בחז"ל, זה לאו דווקא אומר שהדעה הבלעדית שיש היא דעת חז"ל, יכול להיות שהיא דעה בחז"ל, שהייתה באמת יוצאת דופן, והדעה האחרת הייתה כל כך טריוויאלית, שלא היו צריכים לומר אותה. טוב, אז
הנה ראינו מדרש, יש מדרש שאומר, חס וחלילה אסור להגיד עד כאן ציפור יגיעו רחמך, כנושא מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים ואינם אלא גזרות, אבל בהחלט יש מדרש שאומר לא, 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 גם על העופות מרחם השם. אלה שתי דעות שיש בחז"ל. עכשיו, מה עניין, בכיוון דומה פוסע גם הרמב״ם במורה, כן נאסר לשחוט אותו ואת בנו ביום אחד מדבר שיש בו צער גדול לבעלי החיים. שכן אין הבדל בין צער האדם וצער שאר בעלי החיים, מפני שאהבת האם לילדיה וגעגועיה אליו אינם נמשכים אחר השכל, אלא אחר פעולת הכוח המדמה, נמצא ברוב בעלי החיים, כמו שהוא נמצא באדם. הוא אומר, האיסורים האלה של אמא שלוקחים לה את הילד, זה לא בגלל שהאמא באופן אינטלקטואלי חושבת על הילדים, זה לא נדרש. גם בעלי החיים חווים את האיסורים הללו, ולכן התורה אוסרת את הדברים האלה, כמו צער, כמו אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, וזה גם הטעם למצוות שילוח הקן. אז כפי שאתם, אני חושב, יכולים לראות, למרות שהקריאה הזאת של מצוות שילוח הקן, משפחה של בעלי חיים, ולא לתת לה תאווה האנושית הזללנית, לשים לה גבולות מסוימים, נשמע פירוש מאוד מאוד מודרני. לא, זה בכלל לא פירוש מודרני. אפשר למצוא אותו בחז"ל, אפשר למצוא אותו אצל חכמי ימי הביניים, אפשר למצוא אותו אצל פרשנים של העת החדשה, יש לו מסורת פרשנית רצופה מאוד, כי זה ממש מה שהטקסט אומר. לא לראות את זה, זה תוצאה, לדעתי, של העולם המודרני, שחינך אותנו במשך הרבה מאות שנים, שבעלי חיים הם אובייקטים. עכשיו, למה זה היה חשוב לעולם המודרני? אני מתנצל, זה גם משהו שאני צריך להרחיב בו אולי בשיעור אחר, אני אגיד זה בכמה משפטים. כי פעם לאדם היה משהו שהבדיל אותו מבעלי החיים. קראו לזה? מה מבדיל את האדם מבעלי החיים? כן, כן. למה לאדם מותר לאכול בעלי חיים לפי בראשית תת, אבל לבעלי חיים אסור לאכול אדם? כן, אבל יש לזה נימוק שמופיע שם. כי בצלם אלוהים עשה את האדם. לאדם יש צלם אלוהים. מה קורה בעולם המודרני? יותר ויותר מעבירים את הדגש מהאדם צלם אלוהים ל... האדם כנזר הבריאה, לא כנזר הבריאה, אלא כיצור המופלא ביותר. ואז במקום צלם אלוהים מתחילים לדבר מישהו שאיבד צלם אנוש. עכשיו, בדיוק נתקלתי באיזה דיון שחבר שלמד איתי גם באותניאל, עורר בפייסבוק לאחרונה, שהוא דיבר על האמירה הזאת של אובדן צלם אנוש אצל הפלסטינאים, שהוא אומר, אני לא מצליח להבין מה זאת אומרת לאבד צלם אנוש, זה מועדון? של בני אדם שאתה יכול להיכנס אליו רק בתנאי סף מסוימים, מי החליט שאתה לא אדם ואתה כן אדם? לאבד צלם אנוש, כך הוא ניסה לטעון, זה בסך כל דרך שתוכל לאפשר לך לאבד צלם אנוש כלפיו. כלומר, אם הוא לא בן אדם, אתה יכול לעשות לו כל מיני דברים איומים, אבל כל בני אדם הם בני אדם. אבל יש פה איזושהי התכחשות, אני חושב, למשמעות ההיסטורית של המונח צלם אנוש. המונח צלם אנוש התכוון להגיד, באמת, ביולוגית האדם הוא קוף או איגואנה או נחש. אבל הוא בנה קומה מוסרית שהופכת אותו להיות משהו אחר. בעולם המקראי או בעולם הימי ביניים, הם מדברים על צלם אלוהים שיש בו. אבל בעולם המודרני שהולך ומבטר על הסיפור של אלוהים, צריך להגיד בצער, אז צריך לדבר על צלם אנוש. ואז כשאתה מדבר על אובדן צלם אנוש, אתה מתכוון להגיד שנשאר בו הרכיבים החייתיים, בלי הרכיבים הקומה העליונה יותר המוסרית שיש כאן. עכשיו, בעולם קדם מודרני, לא היה קשה לראות בבעלי חיים סובייקטים. לא היה בזה שום דבר שאיים על האדם, כי הוא אומר, בעל החיים הוא בעל רגשות, זה בסדר גמור, וגם אני בעל רגשות, אז למה אתה עדיף ממנו? מאוד פשוט, למה אני עדיף ממנו? כי אני צלם אלוהים. מה קורה ברגע שאתה לא צלם אלוהים? מה ההבדל, ישאלו אותך, בין השירה של הזאב לבין השירה של הזמר באופרה? אולי זה בדיוק אותו דבר. במה אתה שונה מהם? למה אתה אוכל אותם וחושב שזה לא בסדר שהם אוכלים אותך? אז צריך לדבר על צלם אנוש. איך אתה מייצר צלם אנוש? אתה מגביה את האדם, ואתה עושה עוד משהו. אתה משפיל ומוריד את עולם החי. אתה הופך אותו מסובייקטים לאובייקטים. והופך אותו לתעשייה, לאיזשהו חומר גלם. ובשלב מסוים אתה מתחיל לחשוב עליו ככזה, ואני חושב שבמובן מסוים בעולם הפוסט מודרני אנחנו חוזרים ליכולת לראות בבעלי החיים שוב ישויות, ולא רק
סליחה, אני אתן דוגמה לא נעימה. תחשבו לרגע על תבנית שאתם קונים בסופר של לבבות. ואז תנסו לחשוב לרגע על מה קניתם פה בעצם. ופתאום, כאילו, המחשבה הזאת היא מהפכת מעין. המחשבה שיש לך בתבנית הזאת לבבות של 30 עופות, או אני לא יודע מה, ואתה נעצר ואומר, אם אני חושב על זה ככזה, זה הרבה יותר קשה לאכול את זה. כי כאילו, או תחול, זאת אומרת, כל עיגולים הקטנים האלה, זה הכל לול שלם שנשחט פה בשביל התבנית הזאת, ומאוד מאוד קשה פתאום לשאת את זה, כשאתה חוזר לחשוב עליהם לא בתור מזון מעובד, אלא בתור משהו שהיה חי פעם ואיבד את חייו. טוב, עוד נקודה, אני רוצה לקרוא שני מקורות למען האמת. טוב, שדל, יש לנו 3 דקות בערך אולי. שדל רוצה להגיד משהו חשוב במיוחד על מצוות שילוח הקן, שבו שדל, שמואל דוד לוצאטו היה תלמיד חכם, איטלקי מאוד מאוד מעניין בגבול שבין העולם המסורתי לבין העולם המחקרי. יהדות איטליה באופן כללי מאז וגם היום מצמיחה עדיין דמויות מאוד מיוחדות בשילוב הזה שלהן. ונדמה לי שזה לא מקרה שיש לו ראשי תיבות שאין ראש בתחילתם. אולי זה רק וורט. מצד אחד הוא שדל, כמו שיש לך רדק ורעבה ורשי ורמבן, אבל מצד שני הוא לא רשדל. והוא נכנס בחלק מהמקומות כחלק מעולם המקראות גדולות, נגיד בחלק פחות, אבל הוא באמת תלמיד חכם שמאוד ראוי ללמוד את דברה. גם כאילו ישר ושיר. מה? כן, לכן אמרתי שזה וורט, כי היה דור שבו היו משתמשים בראשי תיבות יותר ממה שרגילים בימינו. כן. טוב, וצוותה התורה, אומר שדל, לכבד את המרחם ולחמול עליו, אפילו הוא בהמה ועוף, וזה במצוות שילוח הקן, כי הנה האם הרובצת על האפרוחים או על הביצים, יכולה איתה לעוף ולהימלט על נפשה, בשומה או בראותה האדם הקרב אליה, ולמה לא תעוף ותנצל? מחמלתה על בניה. כי הוא אומר, בשילוח הקן יש היבט מיוחד של כיעור, שבגללו יש איסור לקחת האם על הבנים. לא אומרים, תיקח האם והבנים, תאכל אחד ביום אחד, אחד ביום אחר. למה בכלל אתה מסוגל ללכוד את האם? בגלל שהיא מוכנה לתת את החיים שלה לילדים שלה. שוב, אני אזכיר אחד ה... לא, אני לא אזכיר. אפילו, היו מאורעות איומים, שטוב לא להזכיר אפילו דוגמאות מהם, אבל טוב, אתן דוגמה אחרת, שאין בה נוראות. שני סיפורים ששמעתי לפני המון שנים, ואני נזכר במרבה פעמים בהקשר הזה, על אופן פעולה של מס הכנסה לאתר הון שחור. פעולה אחת ששמעתי הייתה שהם הגיעו לחיפה, עלו על מוניות, וציינו שהם ממס הכנסה, ואיך האנשים האלה של מס הכנסה יורדים מהמונית, מה עושה הנהג מונית? עולה בקשר מול כל החבר'ה ואומר, חברים, יש היום ביקורת בחיפה של מס הכנסה, תוציאו קבלות לכולם, אל תציאו בלי מונה. הכל רק עם מונה, הכל רק עם קבלות. אוקיי? ואז מה עושים החבר'ה האלה של מס הכנסה בסוף היום? הולכים ואוספים מכל תחנות המוניות את הרווחים היומיים, ועושים מכפלה של הרווחים היומיים האלה בכמות הימים שהם עובדים, ונותנים שומת מס חדשה. זה טכניקה שרוב משומם, וואי, איזה גאונות. כאילו, אתה משתמש בחמדנות שלהם, ובתחמנות שלהם נגדם. זה לא נעים כל כך לנהגי המוניות, אבל זה מורר איזשהו חיוך. עכשיו, סיפור אחר ששמעתי באותו הקשר, היה שהם באו לשווארמיות, פלאפליות וכאלה, וביקשו את הזנבות של הפיטה שהם חותכים, הוא אומר, יש לי תרנגולות, ואם אתה לא אכפת לך, אני אשמח לבוא לקחת אותם, להכיל את התרנגולות, חבל סתם לזרוק. ואז ספרו את זה, ונתנו שומות מס לעסקים לפי מספר הפיתות שהוא חתך. עכשיו, זה מעורר רגש אחר לגמרי. לפחות אצלי. כלומר, זה לא סיפור שמצחיק אותי, זה סיפור שמעציב, אפילו מכעיס אותי. עכשיו, למה? כי זה דבר אחד לנצל את החמדנות של מישהו נגדו. וזה דבר אחר לגמרי לנצל את הנדיבות שלו נגדו. כלומר, הוא הרי היה יכול להיות, אם הוא לא היה בן אדם טוב, הוא היה אומר, חלק לך וחלק, מה, אני אתחיל עכשיו לאסוף לך, לארגן לך זה? אפילו תחשבו שפה לפעמים יש כזה פח של אוכל לתרנגולות וכזה, אני לא יודע אם עדיין אוספים, אבל היו תקופות שהיו כאלה שאספו פה, ואתה צריך רק להחליט האם יש לך כוח להפריד מהצלחת כדי לשים לו, או לא, ולפעמים אתה לא שם. כי אין לך כוח.
אתה מנצל את הרגשות החיוביים של אדם נגדו? אומר שדל, זה נמצא בתשתית העמוקה של הדין של שילוח הקן. לא יעלה על הדעת שאתה תנצל את החמלה של האם על הבנים שלה כאמצעי לשחוט גם את האם וגם את הבנים. זה דבר רע מאוד ולכן צריך לאסור את זה. והמקור האחרון שנקרא להיום, סליחה, כבר היינו רוצים לסיים, הרב קוק אומר כך, מה שכתוב בהקפת הגביל של האותיות כאלה, האותיות כאלה ייקרא לעתיד, בעת הכשר הלבבות. רגשי הלב של החי, רגשי המשפחה שלו, אותו ואת בנו, ומעבר מזה, הפרעת רגש המוסר בידיים, בזה שהאכזריות בולטת דווקא על ידי הריסת המשפחה, שילוח האם מעל הבנים, תערוב את הבשר והחלב, זהו כבר רבון כבד, עבודה משוזרת כולה בעושק החיים, עושק הנפש והרכוש, והחלב הטבעי כל כך ליונק הרך, למען יתענג על שדי אמו, לא נוצר רק כדי להלעית בו את כבדך, ביותך כל כך קשה ואכזרי עד כדי אכילת בשר. זכות היונק קדומה וטבעית יותר מזכותך עליו. כלומר, הרב קוק בא ומציג בהתחלה את הדברים שראינו קודם, של הרעיון האיום, האכזריות האיומה של הריסת משפחה בשילוח האם מעל הבנים. אבל אז הוא הולך עוד צעד אחד הלאה, ואומר, זה לא רק לא טבע של גדי בחלב אמו, שיש בו איזה זעקה איומה, בהקפת הגביל שלא תבשל גדי בחלב אמו, שבאה ואומרת, אתה לא משתמש בחלב של האמא כדי לבשל את הבן שלה, יש איזושהי אמירה גם כלפי החלב של האמא, שהוא בעצם לא החלב שלך, הוא החלב של האמא. עכשיו, את זה הוא יותר זהיר, הוא אומר, זה יום אחד, בעת הכשרת הלבבות, אפשר היה לראות את זה בהקפת הגביל, כלומר, זה כבר ברמה של עולם הדרש, להגיד, גם החלב עצמו, האכילה שלו יש בה איזה עסק מפוקפק, על אחת כמה וכמה להשתמש בו כדי לבשל את הבן של האמא. אז מה ראינו היום? בואו נסכם. ראינו היום שבעלי חיים הם חלק מחוקי התורה, יש לא מעט חוקים בתורה שעוסקים בבעלי חיים. לא כל החוקים שעוסקים בבעלי החיים הם דיני כשרות ודברים כאלה, יש חוקים שעוסקים בחובה להתחשב בבעלי חיים, חובה לתת להם לנוח בשבת. חובה לתת לבעל חיים שדש לאכול תוך כדי שהוא דש. אולי האיסור שלא תחרוש בשור וחמור יחדיו, שלא קראנו, גם הוא עוסק בזה. יש חוקים שמגבילים את האכילה של האדם ונוגעים לחוויה קיומית מאוד יסודית של כל יונק באשר הוא, ואפילו הייתי אומר של כל יצור חי, שיש לו צאצאים שהוא דואג להם באשר הוא, כמו הציפור והביצים. זה בא ואומר, אפילו שאתה רוצה מבחינתך לאכול בלי הגבלות, יש דברים שצריך להגביל אותם. גדי בחלב אמו לא אוכלים, ובהקפת הגביל מזה בשר וחלב לא אוכלים. לא אוכלים אם על בנים, ואולי מישהו יבוא לו לאכול שניצל, בגלל זה אני לא רוצה לריב עם האמהות של אף אחד, אז זה תחליטו אתם. לא מדובר רק בקריאה מודרנית, את הקריאה הזאת אפשר למצוא לאורך ההיסטוריה הפרשנית, ואם נלך אל הרב קוק, הוא יטען שצריך עוד להפליג וללכת מעבר למה שכתוב במפורש, ולחשוב אפילו על שתיית חלב או אכילת ביצים. טוב, זהו, עד כאן להפעם, בעזרת השם, בשבוע הבא נתקדם עוד צעד ונדבר על בעלי חיים כבעלי אחריות משפטית בחוקי התורה.